יש עוד סוגיה מרתקת ביותר בפרשה שלנו, שאיך אומרים ש, שקוראים אותה, את ההפטרה, אז אומרים, איך יכול להיות כזה דבר? כן, איך יכול להיות כזה דבר? מה, יהושע, לא שמעת מה היה, מה קרה אצל משה רבנו, שהם שלחו מרגלים ואחרי זה הם הסתובבו 40 שנה במדבר כמו פורפרות ומסכנים עד שמתו כל הדור ההוא, ורק בסוף הקדוש ברוך הוא סתם, וזה היה הכל כוונות טובות, כי משה רבנו אמר, ותקרבון אליי כולכם, ואמרתם לי, בוא נראה, ואנחנו רוצים לעלות, לראות את הארץ, ומשה רבנו אמר, אה, זה רעיון טוב, כי ככה כתוב בספר דברים, ש... שהם יראו את הארץ והם יחבבו את הארץ ויכנסו אליה, ותראה, בכל זאת, אם זה שזה היה רעיון כל כך טוב, ומאין תוכל הארץ להיחבש, היה הרבה טיעונים שצריך לא לסמוך על הנס, אלא בדרך הטבע, ללכת לראות אם הערים בצורות או לא, ובכל זאת השתלשל מזה עונש כל כך חמור, לא... אולי העונש הכי חמור שהיה בתורה אי פעם, שעד שכך כולם מתו, כל הדור ההוא שהיו צריכים למות, ובהליכה במדבר. אז איך יהושע, שההפטרה היא מעין הפרשה, חוזר על אותה טעות עוד הפעם? זה כמו הסיפור שסיפרתי לכם פעם, אם אתם זוכרות, על האישה בעזרת נשים. יוסף הצדיק. כן, היא שמעה בשנה הראשונה שמכרו אותו, ובשנה השנייה שהאחים מכרו אותו, שהוא הלך לתת לשכם וזה, ובסוף הדבר השתלשל שמכרו אותו. אז בשנה השנייה שקראו בתורה באותו חלק, אז היה צעקות מעזרת נשם, מגיע לו, מגיע לו, מגיע לו. אז אחד המתפללים הזקנים שאל את הגברת, נו, שנה שעברה היית גם בקריאת התורה, למה אז לא צעקת שמגיע לו? אז היא אמרה, כי הוא היה צריך ללמוד לקח. מה, הוא ראה שאם הולכים ל... לאחים, לשכם וזה, אז מכרו אותו למצרים, אז שלא ילך השנה. אז הוא נבר בפרשה שלנו. אנחנו רואים במרגלים שיצא ברוך, ברוך, על הפנים. אבל עם המרגלים של יהושע, הוא ששלח שני מרגלים, כולו 12. כן. והם היו, זה היה... זה הבדל יפה מאוד מה שהיא אומרת, שיהושע שלח שניים ולא 12. אפילו לא יודעים מי הם. כאילו זה היה חשאי... נכון, זה היה בחשאי ולא בגלוי. היה להם אולי... הראשונים או אחרי ה-12? אחרי. עכשיו, עכשיו... הם היו צריכים רק ביריחו להתמקד. מעולה, דבר שלישי שהגברת אומרת פה, זה הבדל מאוד משמעותי שהרבי מעלה, שעליו אני רוצה גם להתעמק, שיהושע שלח את המרגלים רק ליריחו, ומשה רבנו שלח אותם לטור את הארץ, לאורכה או לרוחבה. אז אוקיי, בוא נתעמק קצת בעניין הזה, למה, בדיוק, מה עוזר בכלל יריחו? הנה, זה עוד שאלה שהיא מעלה פה, מה עוזר דווקא יריחו? אולי נבחר עיר אחרת. בואי, המנוש, כאילו, המרכז של המשם היה מעבר לארץ ישראל, כאילו, כמו... לא, זה אחת הסיבות באמת. מטבע של ארץ ישראל, שזה דווקא יריחו. אז יריחו נקראת מנעור. בוא, נעשה סדר, אתם אמרתם פה דברים יפים. אז יריחו, זה באמת נקרא בלשון חז"ל מנעולה של ארץ ישראל. שיש בה בליל של כל הנציגים, של כל כביכול המלכים שהיו גרים בארץ ישראל, הנציגות, המלוכה שלהם, הם נמצאת בחברון. חברון הייתה מעין עיר בירה, מה שנקרא, של ארץ, של כל ארץ ישראל, של כלל העמים והמלכים שהיו גרים שם. כן, יריחו, יריחו, יריחו. אז אני התבלבלתי, יריחו. ויריחו, אז בוודאי שאם נכנסים שם וכובשים שם, משם תהיה הארץ נוכל להיכבש. כי כבשת את העיר הכי, הכי משמעותית בארץ ישראל. יריחו, פירוש נוסף, יריחו מלשון ריח. למה? כי היו עושים שם את שמן האפרסמון. שמן האפרסמון זה לא אפרסמון כמו שאנחנו מכירים היום. הפרסמון זה איזשהו צמח שגדל באזור ים המלח, שמפיקים ממנו שמן, עד היום אפשר לקנות אותו בחנויות טבע. כאילו אמרו שיש שם אזור של התמרים, של דברים טובים. אז זה עושה ריח כל כך טוב, אומרים שזה מתפשט, שהעיר יריחו קיבלה את השם יריחו מלשון ריח. אז עכשיו אנחנו קצת עכשיו על פי מה שהבנו כאן, שיריחו זה בחינה של ריח, בואו נבין קצת מה זה ריח בעבודת השם שלנו. אז יש לנו את חג הסוכות בשביל לדעת מזה. מה יש לנו בחג הסוכות? ארבעת המינים. הדס הוא הריח. הדס, יש לו רק ריח. רגע,
נתחיל עם הדס. הדס יש לו ריח, מה זה מסמל? יש לו מעשים? מעשים טובים, ואין לו כביכול לימוד תורה. נלך עכשיו ללולב, מה יש לו? טעם, זה התמרים. אז זאת אומרת שיש לו לימוד תורה, לולב זה תלמידי חכמים, ואין לו כביכול מעשים טובים. כמובן שיש לו, הדגש שלו זה לימוד התורה. אז אנחנו מבינים מה? שריח זה הדס, מקביל למעשים טובים. אוקיי, מעשים, כוח המעשה. עכשיו, מה משה רבנו ניסה לעשות? משה רבנו שלח אותם לטור ארץ שבעה עמים. מה זה שבע עמים? אז למדנו הרבה פעמים בחסידות שיש שבע מידות בנפש שלנו. חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד ומלכות. עכשיו, מה זה אומר להפוך את המידות בנפש שלנו? זה אומר שאנחנו משתנים, מה שנקרא, אין כזה דבר אופי מולד, אני משנה את המידה שלי בעצם שלה, ואני אתן דוגמה מוחשית לדבר. לדוגמה, אם אני קמצן בטבע שלי, יש אנשים שהם פזרנים, יש אנשים שהם קמצנים. אז וכל פעם שבא לי קבצן, אדם שמבקש צדקה, אז אני, איך אומרים, מצד הטבע שלי, כביכול לא רוצה לתת לו. נגיד שיש כזה דבר. אבל מה אני קופה את עצמי? כי אני יודע שחייבים לתת צדקה, ואני נותן לו. אוקיי, ואפשר לחיות ככה כל החיים, נכון? אפשר לחיות, כי מה זה משנה? העיקר שהוא בסופו של דבר אוכל, ויש לו כסף ממה שנתת לו. מה זה משנה? איך נתת לו, ואם היה קשה לך? אבל יש סוג של עבודה שאומר, תשמע, זה לא בשלמות. כי עדיף להיות, איך אומרים, לתת לו בלארג', לתת לו בלב חפץ, עם מידת החסד. למה להתקמצן? למה להרגיש ככה מקומץ וכזה דבר? זה הטבע שלי, אין מה לעשות. נגיד, בן אדם נולד מצד המרה שחורה. אומר הבן אדם, עזוב, אני הולך לשנות את זה. זה עבודה של צדיקים. זה אומר שלא יהיה לו, איך אומרים, כששרע יבוא אליו ואני לבקש צדקה, הוא לא יצטרך להתאמץ, כי הטבע שלו יהיה עכשיו לתת. לא כמו קודם שהיה צריך להתאמץ כל החיים. אז זה מה שמשה רבנו ניסה לעשות. משה רבנו שלח את העם ישראל, ניסה לרומם אותם למדרגה שהם כביכול יכבשו את כל השבע מידות שלהם, לטור את הארץ לאורכה ולרוחבה, לכבוש את הארץ, לכבוש את כל השבע עמים ברוחניות, הכוונה היא להפוך את כל המידות, איפה שיש בעיה, המידות הולכים או לצד הטומאה או לצד הקדושה. לשנות את כל המידות שהם יהיו רתומים לצד של הקדושה. זה לא הצליח. אנשים לא הצליחו. זה קרה לזה דזסטר, כי הלכו כביכול יותר מדי רחוק והנפילה הייתה גדולה מאוד. יהושע ניסה לעשות בדיוק, איך אומרים, הוא לא כיוון כל כך גבוה. הוא כיוון אבל למשהו ריאלי באותו זמן. אחרי שהוא הבין כביכול שמה שקרה אצל משה זה לא הצליח, הוא כן למד לקח, הוא היה התלמיד הכי טוב של משה. אז הוא אמר, מה כן צריך לעשות? כי משהו חייבים לעשות. אז הוא אמר, בוא נשלח את המרגלים רק ליריחו. מה זה יריחו? נחזור ונזכיר שאמרנו שיריחו זה ריח. מה זה ריח? ריח זה מעשים, זה הלבוש החיצוני של הבן אדם. נדגיש שעיקר עבודת השם זה מה הבן אדם עושה בפועל. מה הוא עושה בלבושי הנפש שלו, לא בנפש עצמה. מה זה לבושי הנפש? מחשבה, דיבור ומעשה. זאת אומרת, לדוגמה, אם בן אדם הוא קמצן, נחזור לדוגמה הזאת של הקמצנות הקלאסית הזאת. בן אדם קמצן, בסדר? אוקיי. הוא קמצן בטבע שלו, אישית הוא לא אוהב לשחרר את הג'ובות. אבל שבא לו אני, הוא צריך לחשוב טוב על אותו אני. עשו לו, הוא צריך להגיד, אני צריך לתת לו, המחשבות שלו צריכים להיות פוזיטיביות לכיוון לתת צדקה לאותו אני. כשהוא מדבר לאותו אני, מה הוא רוצה להגיד לו? הוא רוצה להגיד לו, לך תעבוד נגיד. לא, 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 לא. הדיבור שלך, אתה צריך להגיד לו, אשריך שבאת ואני שמח לתת, זיכית אותי לתת, ויותר מה שהבעל הבית עושה עם העני, אני עושה. זה הדברים שאתה צריך להגיד לו, למרות שבפועל היית, הנפש שלך אומרת לו, תלך תעבוד, מה, אתה מבין? זה, נגיד שיש נטייה כזאת. ובפועל מה אתה עושה עם כוח המעשה? אתה מושיט לו את הכסף, כן? עכשיו, בן אדם יכול להגיד, שמע, כל זה מן השפה אל החוץ. זה לא נחשב. מה, בן אדם בפועל, מכירים אותו, הוא קמצן. אז מה הוא מדבר כזה גבוה לעני? שמחתי לעזור לך ונתת לו את הדברים? אחר המעשים, משכם הלבבות.
יפה מאוד. אז זה הרעיון, אחר המעשים נמשכים הלבבות. כן, זה ציטוט מתוך ספר חובת הלבבות שמבהיר בדיוק את העניין הזה. עכשיו, הוא מבהיר את לאיפה העבודה הזאת מובילה. אבל קודם כל, היסוד של הכל, זה מה שישוע בן נון ניסה להראות לנו, ככה הרבי מסביר, בכיבוש יריחו, שהעיקר בעולם הזה, זה עניין של לעבוד עם בתיקון של לבושי הנפש, ולא הנפש עצמה. זאת אומרת, מה שהעולם אומר, יש לי אופי מולד כזה, אל תנסה לשנות אותו. לא בשלב הראשון, על כל פנים. בדיוק. ואחר כך זה כבר יבוא במילא. איפה זה בא במילא? הרי עם ישראל לא התיישבו לא רק ביריחו. הם כבשו תחילה את יריחו, ומשם תהה, כל הארץ נוכל להיחבש. זאת אומרת, הם כבשו את יריחו. ששם בעצם ישבו... שם הם, זה מסמל את השליטה. כן. בלבושי הנפש, שזה תחילת ועיקר העבודה, שזה שליטה במחשבה, דיבור ומעשה. משמה אפשר לעבור אחרי שהגעת לזה דרגת הבינוני. כל ספר התניה מדבר על המדרגה הזאת של לכבוש את המחשבה, דיבור ומעשה. אחרי שזכית להיות במדרגת בינוני, שאיך אומרים? אחד מיני א', אז אפשר להתקדם ולהגיע לעבודת הצדיקים, של באמת לשנות את המידות, שלא לקבל את העניין שיש לך אופי מולד של קמצן. אצל משה, כשהוא שלח את המרגלים, אז מה, הם יצאו לשנות את מה? אז איך אומרים, יש פשט בתורה, כן, ויש את הפנימיות של, של מאחורי המעשה. כן, בפנימיות משה רבנו ניסה להרים אותם, לרמה רוחנית גבוהה מאוד של עבודת הצדיקים, של ללכת לתור את כל הארץ, את כל השבע מידות שלהם, להפוך לקדושה. שהם השתנו שה... שהם השתנו, כן. הם בתור נשיאי השבטים. גם דור דעה אפשר ללמוד תורה, איך אומרים, אפשר להיות בינוני. רבא אמר על עצמו שהוא בינוני, היה צדיק גדול, ולהיות כל החיים ולומד תורה, ולמרות שאתה נגיד רוצה לחיות במצרים, יכול להיות שהם לדוגמה רצו לא כל כך לצאת ממצרים, והם ראו את הניסים ואת הישועות, ואחרי זה הם התחברו לעניין הזה לאט לאט, אבל יכול להיות, איך אומרים, כי ברח האדם, היה להם כולם נפש בהמית, והם הצליחו, הם היו מבסוטים מהתפאורה האלוקית שהקיפה אותם שם במדבר, וזה לא אומר שהם היו בשלמות, משה רבנו ניסה להרים אותם למדרגה עוד יותר גבוהה, הרי אין סוף, במדרגות של הקדושה. אז משה רבנו ניסה, הוא חשב שעכשיו זה מתאים, אני לא יודע מה, איך אומרים, אנחנו לא ניכנס לראש של משה רבנו, למה היה הציווי אז, שלח לך מדעתך, אבל בכל אופן, זה התוצאה שהייתה, לא הצליח. ויהושע, הוא כבר תיקן את הוריד את הרף, ואמר, בוא נסיק לקח, בוא נשלח, רק ליריחו. ומשם תהה כל הארץ נוכל להיחבש. זאת אומרת, לא נסתפק, איך אומרים, זה לא שביטלנו את מדרגת משה רבנו, אלא אמרנו, נתחיל במדרגה של לריחו, מחשבה, דיבור, מעשה, ומשם נמשיך ליתר החלקים של ארץ ישראל.